אהלן כל המטיילים והמטיילות, אנחנו בעוד פרק של מטוסי נייר. זה פרק מוזר לי מאוד, כי זה כבר חודשיים כבר שלא הקלטתי פרק, ואתם מבינים גם למה הסיטואציה עכשיו לא מתאימה לי באופן אישי גם להקליט פרק. המדינה שלנו חוותה משבר, חוותה טראומה. באופן אישי, סבתא שלי מבארי וברוך השם היא בסדר, אבל אני מכיר כל כך הרבה אנשים באופן אישי שכבר לא בין החיים. ואני חייב להודות שבחודש האחרון אני בסוג של הכחשה, נכנסתי את עצמי ממש לתוך השגרה של המלחמה, ודי התנתקתי, ודי ניתקתי את עצמי רגשית. פשוט עשיתי הכל כדי לשרוד את הרגע ולהתקדם, לעשות הכל כדי שנהיה יותר חזקים, שנצליח וננצח את הרעים. ואני ממש מנסה, כאילו לא להיכנס עכשיו לאיזה עומק רגשי שובר לב, כי אני יודע שיש לנו דרך ארוכה לפנינו, ויש לנו עוד זמן אחר כך גם לרפא את השברים. אני יודע שזה משהו פשוט, אבל אני גם יודע שככה כל העם. ואני גם יודע שזה לא רק אני מרגיש ככה. פגשתי הרבה מאוד אנשים בשבועות האחרונים שמרגישים ככה, שהם באותה סיטואציה, שהם באיזושהי הדחקה רגשית, מנסים להתחמק מכל מה שקורה, להתחמק מאותו רגש מוזר, שפשוט לא מבינים מה הפשר הדבר. במטרה של הפרק הזה היא בעיקר לדבר שנייה מה זה ישראלי, כי אומנם אנחנו גרים בארץ, אבל אף פעם לא יצאנו לחשוב מה זה להיות ישראלי, כי וואלה, לא פשוט פה, אבל אנחנו פה. למה אנחנו פה בכלל? אז בואו ניגע בכמה דברים קטנים וננסה קצת לשבור את השגרה, ואני רוצה לאחל לכם שתהיו בטוחים, תמשיכו להיות שם, לא משנה איפה אתם, חזקים ומוגנים. הפרק הזה מוקדש כמובן לכל אותם אנשים שקיפחו את נפשם באותו יום ארור של ה7 באוקטובר, שיחקוק לנו בזיכרון בערך forever. אז יאללה, בואו נתחיל. ונתחיל ב60 שניות על מה שאתם לא יודעים על ישראל. אנחנו האומה היחידה בעולם שהקימה לתחייה שפה עתיקה. בישראל נרשמו כמה שיאי גינס שונים ומשונים, בהם שרשרת עטיפות המסטיק ארוכה בעולם, סוס הנדנדה הכי גדול בעולם והשפם הכי ארוך בעולם. בישראל יש את ריכוז עורכי הדין הגבוה ביותר ביחס לכלל האוכלוסייה. תל אביב היא העיר בעלת ריכוז הסושיות הגבוה ביותר ביחס לאוכלוסייה אחרי טוקיו וניו יורק. הציפור הלאומית הרשמית של ישראל היא הדוכיפת, והפרח הלאומי של ישראל הוא הכלנית. ישראל מדורגת במקום הראשון בעולם מבחינת סיכויי ההישרדות של חולי סרטן. טכנולוגיית התא הקולי ואפילו הטכנולוגיה לטלפון הסלולרי הראשון בעולם פותחו בישראל, וישראל היא המדינה היחידה בעולם שבה חלה חובת גיוס לצבא גם לנשים, וצה"ל הוא הצבא הראשון בעולם שהקים חיל חינוך. עד כאן. אז הפרק שהיום הולך לדבר על המדריך לישראלי בישראל. כולנו גרים בארץ, יוצאים מהארץ, חוזרים לארץ, אבל איך זה להיות ישראלי ואיך זה להיות ישראלי בישראל? אני חושב שדווקא התקופה האחרונה מאוד מאוד מדגישה לנו שיש פה איזשהו קטע ויש פה איזשהו משהו שצריך לדבר עליו ולשים את הדברים על השולחן. עברנו חודש מאוד מאוד לא פשוט ואנחנו הולכים לעבור עוד תקופה קשה וארוכה, והפעם אני רוצה להביא לכם שנייה זווית קצת שונה על זה. אז ברוכים הבאים לישראל, מדינת הניגודים המושלמת. כל יום פה הוא הפתעה, כי הוא מולווה בתוכו ברגעים משמחים, רגעים עצובים ורגעים של עצבים, שלפעמים פשוט בא לך לשבור על מישהו ביצים. ואם כבר ניגודים, אז בואו ניגש ישר לעניינים. כי ככה זה ישראלי בישראל, הוא תכלסי נועז דוחף את האף איפה שנכנס. אבל מצד שני, כשאנשים מתעניינים, זה כבר לא עסק שלהם, מה הם בכלל מתערבים? אנחנו תמיד נתלונן על יוקר המחיה, על גובה מחיר הקוטג' והגבינה, ועדיין נעבור בנתב"ג לפחות 4 פעמים בשנה, בדרך לקונצרט של דואה ליפה, יימח שמה. אנחנו עם כזה שתמיד רואה שחורות עד שעושים לו סידור גבות, כזה שתמיד מוצא את מי להאשים ובסוף מבין שכולם אשמים. מגיעים לנפוש ומסיימים שבורים, בוחרים איזשהו צד וכל השאר טועים, עד שזה מגיע לאוכל וכינוחים. שם כולנו מסכימים. גולדה זה החיים, וזה בדיוק הנקודה. סתם בואו נטפל שנייה לגולדה לשם הדוגמה. הרבה טעמים, חלקם ממש לא קשורים, שבסוף יוצאים ממש טובים. הכל תלוי כמובן בכמות הסוכר ובמרכיבים, וככה אולי למעשה נבנתה המדינה. לקחו הרבה מכל מקום והרבבו.
שמו קצת מאירופה לצבע הלבן, ועוד קצת גוונים מיוחדים ממזרח ומדרום, ובכלל כדי לשבור כל סטיגמה אנחנו מקבלים עלייה מכל מה שיש. אם הוא יהודי או הדוד של הדוד של הדוד שלו יהודי, וגם אם הוא ספרדי שאמא שלו יצאה עם פולני, שאמא של הפולני הייתה אחות של יהודי, אז מבחינתנו הוא מבורך, וולקאם, בוא, ברוך הבא. כי כזה אנחנו עם פתוח לבב שמקבל כל מה שנכנס לנתב"ג. אבל נחזור למוטיב הגלידה, כי אחרי כל הטעמים הגיע הזמן לאזן, לערבב ולגוון, וכמובן נוסיף קצת סוכר כדי שנשאר רעננים. אז אולי חלקנו אנחנו טעם שוקולד כזה מתוק אבל מאוזן, או בכלל טעם וניל קלאסי ומשועמם, ואולי בכלל אנחנו טעם דרדסים בצבע כחול של נועזים, תכלס אף פעם לא הבנתי את הטעם הזה, אבל בסוף כולנו בגלם מלוח כזה שמצד אחד טוען שהוא בכלל חטיף, ומצד שני צריך מזרק אינסולין בכל ביס. בכל מקרה אנחנו עם שכזה שמחולק לטעמים שבסוף אפשר לערבב פשוט מכל הסוגים, ואז כשלוקחים את הלק הכל בפה מתאזן ונרגע כמו ילד שקיבל סוכריה. אז שתדעו, זה כל העניין, כי בתור עם שנרדף ותמיד הוא אשם, אנחנו כאן ביחד בסוף נשארים, גם אם המשמעות היא לרוץ למעמדים. והיום יותר מהכל אנחנו מבינים שרק ביחד אנחנו מסוגלים, גם אם יש מהפכות משפטיות או חילוקי דעות, וגם אם מחיר השווארמה עבר את 50 והכביש עמוס ומלא פקקים. מבחינתי כל מי שכאן שנשאר ולא מוותר ולא בורח מחר הוא ציוני. כן, הוא ציוני. בשבילו ישראל היא בית גם אם הוא לא כל כך נוח. ובאיזה בית אין ריבים, ובאיזה בית לא נשברים אסירים, ובאיזה בית אין איזה רגע של כאב כשזה סבא מת, ובאיזה בית אין גם שמחה כשיוצאת 100 באיזה בחינה. אז כן, זה הבית וזה כל הכיף, ובישראל בסוף הכל משתלב, גם אם לא תמיד מתאזן. בקיצור, אז מה זה להיות ישראלי? זה להיות ציני גם כשכולם רציניים. זה לדעת שבכל חור בעולם תמצא מישהו שאיכשהו אתה מכיר, ותוכל להתרפק איתו על סיפורי צבא כאילו היית באיזה מלחמת ההתשה. זה לחזור לארץ במלחמה שבה כולם בדרך כלל בורחים, לקחת נשימה עמוקה בצפירה ולחזור לריב אחר כך עם השכנה. זה לא להתרגש מטילים, אבל לחטוף עצבים כשבכדורגל מפסידים. זה ללכת להשקיע את כל כולך בעבודה כדי לקבל חברה שהיא בכלל לא שלך. זה לחשוב כל הזמן מחוץ לקופסה, כמו שתמיד אומרים איפה כאן העקיצה. זה להיות חוצפן כשהכל קשורה ומנומס כשמבקשים טובה. זה ללעוג לכל טרנד עולמי ובסוף לסיים בסרטוני טיק טוק נועזים ומוזרים. ובתור חייל וקצין אני חייב להגיד שגם בצבא הכל זה בלגן אבל מסודר ואיכשהו יש שגרה. וכמו שאוהבים להגדיר את ישראל בכלכלה אורגנייזד בלגן, כי באיזה עולם, באמת באיזה עולם, ילד בן 19 מפקד על חיילים מוביל קדימה עם רובים, אף בשמיים ומטיל חימושים, עונה לטלפון כשמתקשרים שרים. כן, בתור כבר בן 20 אתה מתכנן פרויקטים גדולים ולובש דרגות על המדים, וכשכל מה שאנחנו משדרים זה ביטחון המדינה, ובפועל בראש אני אומר איך אני כאן בתוך התמונה. כי אנחנו צבא של ילדים שלוקחים אחריות, משנסים מותניים ומקריבים שעות שינה, אוהבים לתת את הלב והנשמה, ומצד שני גם פורקים וצוחקים כשחוזרים ומשתכרים בשגרה. בסוף החיים ממשיכים, וכמו שעכשיו הקראתי בשיר ופזמון עם חרוזים, החיים בישראל הם לא פשוטים. אנחנו אוהבים את המדינה, אנחנו נשארים כאן ומלווים אותה בכל רגע שרק נשאר. יש לנו מדינה אומנם קטנה, יש לנו הרבה מאוד צרות, יש לנו גם קצת אוצרות, יש לנו עם מיוחד שעבר משברים, ממשיך ומתעצם ככל שעוברות השנים. תחשבו כמה אנשים קמו להורגנו ובסוף יצאנו עם היד על העליונה, אם זה עכשיו החמאס, החיזבאללה, אפילו הרומאים והיוונים, נלך אחורה גם היה לנו קצת פרסים, היה לנו כל כך הרבה עמים, אימפריות שפשוט באו וניסו לעשות הכל כדי שכבר לא נהיה קיימים, ובסוף אנחנו כאן פשוט שורדים. אנחנו עם חזק, ומה שמייחד אותנו זה האוכלוסייה שלנו, זה הכוח שלנו, זה הביחד. והנה אתם רואים שיש איזשהו משבר, שיש איזשהו שבר כלי, כולנו מתאחדים ומתאחים כדי שביחד נדחוף את עצמנו ונהיה מאושרים. אז עכשיו נכון, כואב, יכאב וזה בסדר, ככה הוא זמן לרפא כל שבר. אנחנו עכשיו כואבים, דואבים,
אנחנו ביחד אבל נעבור הכל ונעבור את המשברים, כי כבר עברנו הכל ביחד, עברנו מלחמות, עברנו אסונות, עברנו גם מהפכות משפטיות, עברנו קורונה, עברנו עוד כל מיני דברים, היה לנו אסונות בנחלים, ואנחנו עם כזה, שככל שהוא סובל יותר, ככה הוא יותר מתחזק, מרים את עצמו למעלה, ובסוף פורץ. אז כן, יש לנו דור שהוא בעייתי, ובתור בן אדם שעכשיו בן 25 אני אומר, כן, הדור שלי קצת דפוק, ויש לנו קצת דברים פחות טובים, אבל זה דור שמחויב ורוצה, ותמיד פה בשביל לקדם ולהגן. וכמה שאנחנו מדברים על איך אנחנו רוצים לעזוב את המדינה, לברוח הכל ולעזוב לאיזה תאילנד, לקחת איזה פגרה, אנחנו מבינים שאנחנו רוצים לגור פה, רוצים להמשיך את החיים, פשוט רוצים ללוות את עצמנו למרות כל המשברים. כי יש לנו פה משפחה, יש לנו פה אנשים שהקריבו את עצמם והקריבו חיים. ישראל לא פשוטה, ואני גם מבין כל אחד שקם אורז מזוודה, נוסע מפה ועובר למדינה אחרת, אבל ככל שאני מטייל יותר ואני רואה יותר עולם, אני מבין שאין מקום ואין בית כמו כאן.